את יום המסחר של ה-29 לאפריל אפשר לסכם במילה אחת? טסלה! אנא חברים וחברות אמיר מפיבונאצי טרדרס כאן עם הסיכום היומי של שוק ההון אז לייק, like, סבסקייב ובואו נצלול לגרפים. <עד> אנחנו כמובן נתחיל עם הספיי אבל לא הולכת לשום מקום יש לנו את ה-QQQ, <עד> יש לנו את טסלה, אינווידיה, אפל, פלנטיר, סופאי, SMCI, אמזון ועוד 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 לא להריץ קדימה, לא ללכת לשום מקום. בואו נתחיל עם הספיי. הספיי, פעם נוספת פוגע בקו הכחול הזה, קו מגמה יורד, שהתחיל בתחילת אפריל, וכל פעם שהספיי מגיע ונוגע בקו הכחול הזה, מה קורה לו? הוא מקבל איזשהו גג, גם הפעם. יש לנו פה דוג'י, חוסר החלטיות מוחלט, בתנועת מחיר, חוסר תנועת מחיר על הקו הכחול, קצת מעל ה-50%. פיבונצ'י ריטרייסמנט, ככה זה נראה ב-65 דקות, שימו לב איך קווי מגמה, פיבונצ'י, זה כל מה שאנחנו צריכים לשים על הגרף בשביל להבין מה קורה עם תנועת מחיר, ובשביל להבין בסבירות גבוהה מאוד לאן המחיר ימשיך מכאן. שימו לב כרגע, 507.70 זו התמיכה, שבירה מתחת, אנחנו נלך ל-505.30, ויש לנו כמובן את הגאפ הזה של יום שישי. שאנחנו יודעים שמעל 85-90% מכלל הגאפים נש... נסגרים, יש לנו את הקו הכחול הזה, יחד עם האזור של ה-510, פריצה מעל, ואנחנו נראה את 514 ו-519, לא לשכוח, אמזון, AMD, היום, אחרי צלצול הסגירה, QQQ, אותו דבר, דוג'י, חוסר תנועת מחיר, שימו לב לחוסר תנועה הזאת בגרף של ה-65 דקות, קולנר מייצג 65 דקות, החל מהשעה השנייה של יום שישי, ה-QQQ נמצא בין 430 ל-433-80, שבירה מתחת ל-430, אנחנו נבדוק את 426-70, ואז הגפ הזה, אנחנו יודעים ש... מעל 85% מכלל הגפים נסגרים, פריצה מעל 434, ואנחנו נראה את 438, 70 ו-445. הדאו ג'ונס סוגר ב-0.4 למעלה, שימו לב איך הדאו ג'ונס, יש פה את הגפ הזה שנסגר. עכשיו, ה-381, זו התמיכה, 384, 385, כל הגבול התחתון הזה של האזור הצהוב. שהיה אזור תמיכה חשוב מאוד, החל מ-10 לאפריל זהו אזור התנגדות חזק מאוד. יש לנו פה סוג של דאבל בוטום על ה-376 בדאו ג'ונס, פריצה מעל 385, ואנחנו נלך לכיוון 388 ו-390. ה iwm מ-0.8% למעלה, אתם זוכרים שדיברנו על הברודינג פורמיישן הזה? הזו, ב... ב-IWM, יש לנו את הגבול התחתון הכחול, שוב פעם קיבלנו באונס, בדיוק כמו שקיבלנו פה, יש לנו את הגבול הכחול העליון. האם אנחנו נראה עכשיו המשכיות באפטרנד הזה, ב-IWM, לכיוון האזור הכחול, לכיוון הקו הכחול ב-216 ואולי יותר? לאט לאט. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעקוב אחרי מחיר ולנהל את הסיכונים שלנו, כי סטופלוס וניהול סיכונים זה הדבר היחיד. שיש לנו שליטה מלאה עליו, אז ה-IWM עכשיו מנסה לפרוץ מעל קו מגמה הכחול הזה, קו מגמה יורד, שהתחיל בסוף מרץ, אנחנו נכנסנו לתוך האזור הצהוב, המשך עליות ואנחנו נפגוש את 206, 204, ואנחנו נסגור את הגאפ הזה. ביטקוין נכון להקלטת סרטון זה, שימו לב, כל מה שאנחנו צריכים על, הג... על הגרף, זה קווי מגמה, אם ננקה רגע את הגרף, קווי מגמה, להסתכל שמאלה מאיפה מחיר הגיע, לנסות לזהות לבד תמיכות והתנגדויות, שימו לב, קו מגמה. מתחילת אפריל, כל פעם שהביטקוין נוגע בו, מקבל גג וחוזר למטה, ויש לנו פה גם את הטריפל טופ הזה שאנחנו מדברים עליו כבר מאמצע מרץ, ונכון לכרגע, 61500, זו התמיכה הבאה, החזקה, יש לנו, התמיכה הזאת היא גם... צומת דרכים של בין קו מגמה כחול, זה המגמה הארוכה יותר, שהתחילה בינואר, ויש לנו את הקו מגמה הירוק הזה שהתחיל באמצע מרץ. כל האזור הזה, אזור תמיכה חשוב מאוד, שבירה מתחת, הקו הכחול יצטרך להחזיק תמיכה מתחת לזה. אנחנו נבדוק את האזור הזה של 52,000 ו-50,000, אם אתם רוצים ללמוד לעשות את זה בעצמכם, במקום לחכות לכל מיני... אנשים ביוטיוב שיגידו לכם מה לעשות, איך לעשות, איפה לקנות, איך לנהל את הפוזיציות, אתם יכולים לעשות את זה בכוחות עצמכם. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להשקיע בעצמכם, קודם כל, לפני שאנחנו משקיעים בכל מניה כזאת או אחרת, להשקיע בעצמכם. תבדקו את התיאור, תגללו קצת למטה אחרי התיאור באנגלית, יש גם תיאור בעברית, תבחרו את המסלול שלכם, ואם אתם רוצים, בקרוב מאוד אני פותח קבוצת מאסטר מיינד חדשה. לינק להרשמה לרשימת המתנה יופיע בתגובה הראשונה, תצטרפו אליי למסע המופלא הזה כדי שאת החצי השני של 2024 נעשה יד ביד ביחד לעבר עתיד כלכלי טוב יותר ומקצועי יותר שלכם, איתריום, אותו דבר כמו ה... אפילו נראה קצת יותר חלש מהביטקוין. נמצא בתוך מגמה יורדת מאוד ברורה. עכשיו אפשר לשים את ה-FTI ושימו לב, אנחנו שוב פעם שומרים מתחת לאזור הצהוב. 30-40, זו התמיכה הבאה, מתחת לזה אנחנו נבדוק את הקו הכחול, התחתון הזה של שפלים יורדים. M.A.G.S, תעודת הסל שוקרים את המגניפיסט 7, נתן לנו 1.6% למעלה, ולמה אנחנו עדיין נמצאים בבריש בשבועי, אתם שואלים? כי ה-FTI, הכלי הזה שפיתחתי אחרי שבע שנות ניסיון, עוזר לנו לקבל החלטות. שימו לב שבדיילי, ביומי, אנחנו בבוליש. בשבועי, אנחנו עדיין בבריש. למה? כי הוא עוזר לנו לקבל החלטות מושכלות יותר ולהימנע מפומו. שימו לב שיש פה את ה 3950 הזה, אזור התנגדות חזק מאוד. ולכן ה-FTI מחכה לפריצה של עוד יום. מעל ה 395 הזה, ואז גם השבועי יהפוך לבוליש. צריך לחכות לראות איך השוק יגיב לאמזון ואפל ביום חמישי, שתיים האחרונות מתוך המגניפיסט 7 שעומדות לדווח. לאן השוק ייקח אותנו? תרשמו לי בתגובות למטה. מה אתם חושבים שיקרה? קודם כל, אחרי הדוחות של AMD ואמזון, ולדוחות של אפל אנחנו נחכה. לייק, like, סאבסקרייב, תעבירו את הפעם האלה להכל. שלוש עשרים ותשע שעון ישראל, אנחנו עולים ללייב פתיחה בעברית, שאלות, תשובות, בקשות, כל מה שאתם רוצים, בלייב. איתי כמובן. SOXX, תעודת הסל של הסמי קונדקטור, שימו לב, מנסה לפרוץ, תעלה עולה, תעלה יורדת, מנסה לפרוץ את האזור הצהוב, את ה-219 הזה. שימו לב, להסתכל שמאלה, כל האזור הזה של 218, 219, אזור תמיכה חשוב מאוד, מתמיכה... להתנגדות, המשך עליות מעל הגבוה של יום שני ואנחנו נגיע ל-224 ו-231. ועכשיו חברים וחברות, שורט סקוויז על טסלה. שימו לב, טסלה סגרת היום ב-15.3% למעלה, אבל הכל מת... אם אנחנו יודעים לעבוד עם קווי מגמה ופיבונאצ'י כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה לדעת לנתח את הגרף ולהבין לאן מחיר עשוי ללכת מכאן. שימו לב, יש לנו פה את המגמה היורדת הזאת. איפה טסלה הגיע? כמעט שום תמיד אנחנו מדברים על אזורים, בגלל זה אנחנו מדברים על אזורים. זה תמיד אזורי תמיכה ואזורי התנגדות, זה אף פעם לא מחיר מדויק. ופיבונאצ'י וקווי מגמה נותנים לנו את כל זה, כל שאר אינדיקטורים שיש לנו פה, כולם, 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 כולם עוקבים אחרי מחיר. אני רוצה לדעת אחרי מה מחיר עוקב, מה עוזר לי להבין לאן מחיר עשוי ללכת מכאן. שימו לב, בלי פומו על טסלה. טסלה, נכון לכרגע, נמצאת עדיין מתחת לקו מגמה הזה, מגמה שהתחילה ביולי 2023, נכון? יש פה ניסיון פריצה של כמה ימים, אבל היא חזרה מתחת. אם אנחנו עדיין לא בלונג על טסלה, קודם כל, טסלה צריכה להחזיק את המאה ה-186 הזה, כי מתחת לזה אנחנו יודעים שרוב הסיכויים שהגב של 172 ה ייסגר. פריצה וסגירה מעל האזור הזה, הקו הכחול, יחד עם ה-201, 65, שזה גם ה... 50% ריטרסמנט של פיבונאצ'י, זה הכל קווי מגמה ופיבונאצ'י. שימו לב, אזור התנגדות חזק מאוד. שימו לב פה, התנגדות חזקה. היה תמיכה, זה היה גם התנגדות. כל האזור הזה, אזור תמיכה והתנגדות. פריצה מעל, ואנחנו נלך לכיוון 216, 160, 235, וכן, גם 265. עכשיו רק תחשבו אם תיכנסו פה ללונג, וטסלה תגיע ל-265, עדיין עשינו 30. אחוז למעלה. אז נכון, יש מצב שפספסנו את העלייה הזאת, אבל אנחנו הולכים על הסייפסד, על הצד הבטוח ביותר. יכול להיות שמחר, מחרתיים, נראה לך שבוע טסלה, תמשיך לזלוג למטה ולסגור את הגאפ הזה. אז מה עשינו אם רדפנו אחרי טסלה? כלום. מייקרוסופט עם אחוז למטה. שימו לב, מייקרוסופט לא מצליחה לש... לפרוץ את האזור הצהוב. מייקרוסופט... שהיה לה גאפ יפה מאוד, את ה-Earnings Gap, גאפ של אחרי הדוחות ביום, ביום שישי, סגרה אותו. מעל 85-90% מכלל הגאפים נסגרים. עכשיו תחשבו שהגאפ של טסלה יעשה לנו מייקרוסופט. לא לרדוף אחרי מניות, להשתלט על הפורמו, בשביל זה יש לנו את ה-FTI. ה-FTI נכון לכרגע במייקרוסופט, נותן לנו 3 מתוך 4 בריש. זה אומר על מייקרוסופט כרגע... אם אנחנו רוצים להיכנס ללונג, צריך לחכות. מטה בריש בכל מסגרות הזמן, 2.4% למטה היום, עכשיו ה-440 הזה, שימו לב איך ה ההפתיע נותן לנו, הכל בלחיצת כפתור אחת, 440 עכשיו, זו ההתנגדות, 414 זו התמיכה, לאן מטה תלך מתחת ל-414? לא צריך לנחש. אנחנו נלך קודם כל לסגור את הגאפ הזה ב-401, מתחת לזה יש לנו עוד שני גאפים קטנים, אבל זה לא משנה. כמה הגאפ גדול או קטן, אנחנו כבר הבנו שגאפים נסגרים. גוגל עם 3.4% למטה, עם גוגל, הולכת לעשות לנו מייקרוסופט, ולאט לאט הולכת לסגור את הגאפ הזה במאה ה-55, שזה גם הפיבונאצ'רי ריטרסמנט, 50% של כל העלייה הזאת. נכון לכרגע גוגל, כל עוד היא מעל הקו הצהוב הזה, קו הצהוב, קו מגמה עולה. קו התנגדות, אבל התנגדות טובה, למה? כי זו התנגדות שמראה לנו שיאים עולים. עכשיו זה יהפוך לקו תמיכה אולי של שפלים יורדים. אז כל עוד, אם אנחנו בלונג על גוגל, כל עוד גוגל נמצאת מעל הקו הצהוב הזה, גוגל כרגע בדרכה למעלה, למרות שה-FTI כבר מזהיר אותנו, אנחנו בשלוש מתוך ארבע מסגרות הזמן, אנחנו כבר בבריש. זהירות, זהירות, זהירות. לייק, like, סאבסקרייב, תעבירו את הפערמון להכל, זה בחינם. אפל מנסה לפרוץ קו מגמה יורד, מה קרה לה? פרצה אותו במהלך, היום, ביום, במהלך יום המסחר, וחזרה מתחתיו, שומרת על האזור הצהוב, נכון, ויש פה גאפ גם, במאה ה-71 כמובן, שזה גם ה-50 אחוז ריטרייסמנט של פיבונאצ'י, ואם אתם רוצים ללמוד לעומק, כל מה שקשור. לשפה האוניברסלית הזאת של השוק שנקראת תנועת מחיר, פרייס אקשן, קנדלסטיק אנליסיס, נרות, קווי מגמה, פיבונאצ'י ולהבין איך משתמשים בזה ברמה של עד 85-90% דיוק, אם אנחנו באמת נבין את זה, השילוב הזה של קווי מגמה עם פיבונאצ'י לא צריך את ה-FTI, כי אני מלמד פיבונאצ'י בלי FTI. בינינו ה-FTI זה לעצלנים, בלי FTI, הפיבונאצ'י נותן לנו את כל מה שאנחנו צריכים בשביל להבין לאן המחיר הולך מכאן. כי זה מה שאנחנו רוצים, לדעת לאן המחיר הולך מכאן. זה נכון, אני רוצה לדעת מאיפה המחיר מגיע, אני יכול להסתכל לבד, אבל מה קורה עם ראיות? לאן ראיות הולכת מכאן? אז קודם כל יש לנו פה... מולטי-טופ, שימו לב לכל האזור הזה, 12.60, אזור התנגדות חזק מאוד. עכשיו יש את האזור הזה של 10.90, 10.90, אזור תמיכה חשוב מאוד. מתחת לזה יש פה את הגאפ הזה. ומה אנחנו יודעים על גאפים? מעל 85-90% מהם נסגרים, וביום רביעי מחר, ראיות מדווחת. שימו לב, ראיות, מתחת ל 1090 תלך לכיוון... הגפ הזה, מרה אותו דבר, לאן מרה הולכת, מרה יש לה פה את הקו מגמה הזה, ניסתה לפרוץ אותו, פרצה אותו, עכשיו היא בודקת אותו כתמיכה, כל האזור הזה, אזור תמיכה והתנגדות חשוב מאוד של מרה, שבירה מתחת ומרה תלך חזרה לכיוון 420, יש לנו ארנינגס, עדיין יש זמן, עוד שבוע וקצת, אבל ככה עושים את זה חברים וחברות. ככה אנחנו לומדים לנתח גרפים, ויותר חשוב מזה, אנחנו לומדים איך לסחור את מה שאנחנו אה, אה, רואים ואת מה שאנחנו מנתחים, כי זה הטריק הגדול, זה הקושי האמיתי, איך אני סוחר את מה שאני מנתח. יש הבדל עצום בין להיות מנתח טכני טוב ומקצועי לבין להיות סוחר מקצועי. יש הבדל עצום, ואת זה אנחנו הולכים יד ביד. בלייב איתי בזום, בין אם בקבוצה, בין אם באחד על אחד, בין אם תבחרו את הקורס אונליין, שזה אותו דבר, רק מוקלט, גם איתי, אם תבחרו את אחד משלושת המסלולים הללו, זה ייתן לכם גישה לכל החיים. א' אליי, ליווי ותמיכה, ב' גישה לכל החיים, לכל ערוצי הדיסקורד. תשלום חד פעמי ואתם מקבלים ליווי, תמיכה לכל החיים, ואתם מצטרפים לנבחרת, באמת, נבחרת... עילית, גם באנגלית, גם בעברית, סוחרים מקצועניים שיעזרו לכם א', למצוא סטאפים גם לדייטרייד, גם לסווינג טרייד, גם יעזרו לכם להתקדם מהר מאוד בכל האבולוציה שלכם להיות סוחרים מקצועניים. לינקים בתיאור למטה, לגלול קצת אחרי התיאור באנגלית, יש את התיאור גם בעברית. CLSK, בריש בכל מסגרות הזמן, אנחנו נמצאים בתוך האזור הצהוב, האזור הצהוב, אזור תמיכה והתנגדות, זה ה-No-Trading Zone, ברגע שהמחיר נמצא בתוך האזור הצהוב, אנחנו לא עושים כלום. SOFI, אוהבים את החברה, לא אוהבים את החברה, זה לא משנה, הכל מתחיל ונגמר, במה השוק חושב על המניה, לא על החברה, על המניה, ובשביל זה אנחנו צריכים ללמוד תנועות מחיר. שימו לב לקו הכחול הזה, קו הכחול, קו מגמה שהתחיל בסוף 2023, מה קורה לסופאי? כל פעם שהיא מנסה להגיע ולפרוץ מעל הקו הכחול, מקבלת גג. הפעם הגג הזה היה בצורת ארנינגס. אז הכל זה ניתוח טכני, חברים וחברות, הכל עוקב אחרי קווי מגמה, פיבונאצ'י, וזה לא משנה. מה אנחנו או מה מישהו אחר, אנליסט כזה או אחר, ומה חושבים על סופאי בתור חברה בכל רחבי המרשתת. מה שחשוב זה מה, מה השוק חושב על המניה, ונכון לכרגע, 6.82, זו התמיכה הבאה, מתחת לזה, 6.12, ואז חזרה לכיוון 5. פלנטיר, PLTR, בניסיון פריצה של התעלה היורדת הזאת, יש לנו כבר בוליש. בשלוש מתוך ארבע מסגרות הזמן? בוא נראה, אני רוצה לראות פריצה מעל 23, 64, ואז PLTR בהחלט מועמדת יפה מאוד ללונג לכיוון 24 וחצי, וחזרה לכיוון 27, NVIDIA, עם יום של דוג'י, יום פנימי, דוג'י, נר פנימי, זה השילוב המנצח של חוסר החלטיות בשוק, ואם השוק לא יודע להחליט, אני בוודאי לא יודע להחליט מה לעשות עם... עם NVIDIA, במקרה הזה אני מחכה לפריצה מעל 886, מעל הגבול העליון של האזור הצהוב, ואז נתחיל לקחת לונג על NVIDIA, וכשאני מדבר, אנחנו, אני מדבר כמובן על הפיבונצ'י טריידרס, דיסקורד, הנבחרת אליטה הזאת של סוחרי סווינג, אופציות, דיי טרייד, לונג, שורט, קריפטו. כל מה שאתם רוצים, בעברית, סוחרים שמתמקדים בלעשות דבר אחד, בלעשות כסף ובלעזור אחד לשני להתקדם ולהיות סוחרים מקצועניים שעושים דבר אחד, שעושים כסף בעברית. AMD! מה יש להגיד על AMD? ניסיון פריצה של מגמה יורדת. שימו לב, אנחנו עדיין מתחת לאזור הצהוב, וחשוב מאוד, היום, יום שלישי. אחרי צלצול הסגירה AMD מדווחת, אני הייתי מחכה לראות איך השוק יגיב ל-AMD. מייקרו סטראדג'י נמצאת פה ושומרת על אזור תמיכה של 1135, אנחנו עדיין נמצאים בבריש, בדיילי ובוויקלי. אני הייתי מחכה לסגירה לפחות של יומיים מעל 1332, ואז אולי מתחיל לקחת לונג, שימו לב יש לי פה גם התראה. תמיד תשימו התראות שלא לפספס, ואם אתם לא רוצים לפספס, כמובן שאתם מוזמנים לפימונצ'י טריידרס דיסקורד, תחשבו במקום זוג עיניים אחד שלכם שעוקב אחרי מיליון מניות, יש לכם עוד לפחות 20-30 זוגות עיניים שעוקבות ו... ועוזרות לכם ועוזרות אחד לשני לא לפספס סטאפים. תחשבו על זה. מייקרו מייקרוסטרדג'י, פריצה מעל 1335, לפחות יומיים סגירה מעל, ואז אנחנו נתחיל לקחת לונג על מייקרו מייקרוסטרדג'י לכיוון 1460, מעל 1460 אנחנו נוסיף לפוזיציית לונג הזאת, לכיוון 1670, מעל 1670 כמובן שאנחנו לא נוציא את הכסף, אלא אנחנו נעלה את הסטופ ונוסיף עוד, כי יש לנו פוזיציה מנצחת. ואם יש לי פוזיציה מנצחת, למה לקחת כסף ולא להוסיף כסף? וזה עוד משהו שאנחנו לומדים בפיבונאצי טריידרס. SMCI עם 3.9% למעלה, אבל שימו לב, אנחנו עדיין בתוך תעלה יורדת, שבועית. ואם אנחנו עדיין לא בלונגן ל-SMCI, אני הייתי מחכה קודם כל דוחות. יום שלישי, היום, אחרי המסחר, בואו נראה איך השוק יגיב ל-SMCI ואנחנו סוחרים, אנחנו לא מהמרים. סוחרים מקצוענים, כמובן שזו לא המלצה, זו דעתי וזה מה שאני עושה. לא נכנסים לדוחות עם פוזיציות פתוחות, כי אנחנו לא יודעים מה יקרה. שימו לב לסופאי, סופאי, לפי המספרים, מספרים יפים מאוד. השוק זרק אותה למטה, מתה. מספרים יפים מאוד. מה קרה לשוק? השוק זרק אותה למטה. טסלה עם מספרים ממש לא יפים. השוק העיף אותה למעלה. הכל מתחיל ונגמר במה שהשוק חושב, ואנחנו אף פעם לא יודעים מה השוק חושב על דוחות, ולכן אנחנו לא סוחרים דוחות. אמזון גם מדווחת היום אחרי המסחר. בואו נראה איך השוק יגיב לאמזון, מה דעתכם, איך השוק יגיב. לאמזון ו-AMD, תרשמו לי בתגובות למטה. אחרונה חביבה, נטפליקס עדיין זזה הצידה. שומרת יפה על ה-542-540, אזור תמיכה, מתחת לזה רוב הסיכויים, סיכוי לא רע בכלל של 80-85% שהגפ ב-500 ייסגר. אז אני מאוד מקווה שמצאתם משהו מועיל בסרטון. אם כן, אתם יודעים מה לעשות, לייק, like, סאבסקייפ, ולא לשכוח להעביר את הפעמון והכל, כי היום... שלוש וחצי בצהריים שעון ישראל, אנחנו עולים ללייב פתיחה בעברית. תצטרפו אליי עד אז. המשך יום שקט.